אז ככה, אלה הערות שאני רוצה לגעת בהן. ננסה קצת להסתכל מבט על AI, ממרום גילי אני יכול קצת לראות דפוסים היסטוריים. וכמובן כיום אנחנו בתקופה של הייפ של AI, או לפחות פריחה של AI. ולפעמים אנחנו לא מודעים לכמה מוגבל המגבלות היכולות שלנו בבינה מלאכותית כיום, אני רוצה קצת לדבר על זה. לדבר קצת על איפה אני חושב שהחסמים ואיך אפשר להסיר אותם. ואם יהיה לנו זמן קצת לדבר בצורה יותר פילוסופית על לאן AI הולך בטווח של המספר שנים והמספר עשרות שנים. אז בואו נראה איך זה ילך. נתחיל באמת על ראייה היסטורית, ואני הסתכלתי על, אספתי הרבה נתונים וניתחתי אותם ועשיתי ביג דאטה אנליסיס, לא, כמובן שלא, אבל בגסות זה, אני זוכר הכנס ב-AI הראשון שהייתי בו, אני רוצה לשלפחות את המאה, אני זוכר נכון, 1985, יכול להיות, כן? לא, משהו כזה, כן, 85, בלוס אנג'לס, מה שנקרא AAAI, American Association for Artificial Intelligence, בלוס אנג'לס, 5,000 אנשים, sold out, אי אפשר להכניס סיכה לחדר, ואז היה לנו את התקופה שקראנו לה The AI Winter, שגם אם עשית AI אסור היה לך להודות שאתה עושה את זה, וכיום כמובן אנחנו בתקופת פריחה חדשה. כשאתה מסתכל על גרף כזה, נשאל, אוקיי, אז מה יקרה הלאה, אם תהיה נפילה או לא, אני לא חושב שתהיה נפילה. אחת הסיבות זה שהתוכן של AI מאוד השתנה. אם הסתכלת בשנות ה-80, אז הכל היה מבוסס על לוגיקה, על מה שנקרא ייצוג מידע, knowledge representation, לפעמים אפליקציות של מערכות מומחה, common sense, נתקעתי בעברית, שכל ישר, וזה היה השיח אז, והרבה דברים שאינטלקטואלית היו מאוד מעניינים, אבל לא התרגמו ליישומים מעשיים, וכגודל האכזבה גם היה, אף אחד לא השקיע בתחום, סטודנטים לא נמשכו לתחום. היום כמובן השיח הוא מאוד שונה, מדובר על למידה ממוחשבת, על הסיקים הסתברותיים ודברים שכאלה. ואכן זה לא רק הייפ, יש באמת אימפקט. אחרי תקופה ארוכה שלא אי אפשר היה להצביע על הצלחות גדולות של AI, כיום כמובן הצלחות מרובות, ואני בטוח שכולכם מכירים היטב את הסיפורים האלה, בין אם זה התוכנית של AlphaGo שמנצחת את אלופי העולם משחק שנחשב לבלתי פתיר על ידי מכונה Go, למכונית האוטונומית, לאלגו טריידינג ודברים שכאלה, הצלחות מרובות. וזה מביא אותי לנקודה השנייה שרציתי לגעת בה, שאנחנו רחוקים מאוד מבינה אמיתית. זה שחזור של איזה קריקטורה שאני זוכר מצעירותי, שבו אם ילד מסתכל על כוכבים דרך טלסקופ אבל עומד על כיסא קטן כדי להתקרב. וככה אני חושב על AI כיום. אני לא מזלזל לרגע בהצלחות, אני אסיר תודה להם והן אמיתיות. אבל המרחק בינינו לבין בינה אנושית הוא גדול מאוד. עשרות מונים מכברת הדרך שעברנו עד עכשיו. ודרך אחת להמחיש את זה, זה להסתכל על משפט שכל ילד בן 5 מבין. אמא, דני הרביץ לי בבית הספר, אז הרבצתי לו חזרה, המורה ראתה אותי מרביץ לו, אבל לא שהוא הרביץ לי, אז היא הענישה אותי, זה לא פייר. כל ילד מבין את זה, אין מכונה שיכולה להתחיל להבין את זה. למה? כי זה דורש להבין דברים כמו זמן ופעולות וסיבתיות ואמונות ומה אני מאמין שאתה יודע ולא יודע ורגשות ומושגים של צדק. אלה דברים מאוד מורכבים שהמכונות כיום לא יודעות לתפוס בצורה נכונה. והטענה
שלי, והיא לא כל כך קונטרוברסלית. גם חבריי שהמציאו את דיפ לרנינג במידה רבה יסכימו לקביעה הזאת, אני חושב, זה שלמידה ממוחשבת לא תבין את כל המושגים האלה, אלא אם כן אנחנו מוכנים לחכות הרבה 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 זמן. ומה הכוונה? הלמידה או העסקות סטטיסטיות ולמידה ממוחשבת זה סוג של עסקות סטטיסטיות, היא טובה כשיש לך מרחב הסתברות מוגדר היטב או feature space. למיטב הבנתי התרגום של feature לעברית זה feature. אבל אז אם העולם מגיש לך על מגש של כסף את ה-features, כן, אולי זה תמונה, אז הפיקסלים, ה-features נתונים לך, או זה שזה time series כזה או אחר. אז ה-features הם לא קונטרוברסליים, ועכשיו אתה באמת יכול להפעיל את השיטות שאנחנו יודעים, מכירים להסיק מסקנות מהם, לזהות דפוסים. אבל כשה-features האלה הם מורכבים יותר, אז אתה כבר אין לך את הלוקסוס הזה. ומה שקרה למין האנושי במשך 70 אלף שנה, פיתח דרך לתאר את הפיצ'רס, זה נקרא שפה. שפה מאוד מורכבת, שעושה אבסטרקציה לפיצ'רס מאוד מורכבים בצורה מאוד מאוד חכמה. עכשיו, אנחנו יכולים לחכות 70 אלף שנה ולתת למחשבים לפתח שפה כזאת או אחרת, אבל אם אנחנו יותר חסרי סבלנות, צריכים לעשות משהו אחר. וזה מביא אותי לנקודה השלישית, שהדבר האחר זה אותו knowledge representation שקצת הזנה, ששלט ב-AI לפני 30 שנה, אנחנו הזנחנו אותו, הרווחנו ממה שקיבלנו, אבל קצת מה שנקרא baby with a bathwater. אנחנו הפסדנו דברים בעלי ערך. כי זה הנקודה האחרונה כאן, מה ש-AI התרכז בו זה היה בדיוק איך לייצג בצורה פורמלית, מסודרת, את אותם מושגים של זמן וסיבתיות ופעולות ואמונות והדברים האלה. והטענה שלי זה שזה היה, זה פספוס וזה גם הזדמנות. אני אתן דוגמה קטנה, זה באמת החברה האחרונה שהייתי מעורב בטיימפול, תוכנה לניהול זמן. היו לי שני co-founders, שני מצוינים, אחד מהם מאוד ידוע. ואם אתם מסתכלים על האפליקציה שם, זה נראה כמו יומן, לוח שנה כזה. אבל אם מסתכלים, וקצת קשה לראות מרחוק, אתם רואים שיש שם דברים שהם לא סטנדרטיים. יש לך משהו כמו team meeting, זה event סטנדרטי, אבל יש לך למעלה מין משימה, work on presentation. ויש לך מתחת לזה workout עם סימן של לב. ויש לך ללכת לאסוף את הקניות שלך במכולת. הכל מופיע על אותו יומן, אז זה נראה קצת אחרת. ומאיפה זה בא? זה בא בדיוק מ-KR. הליבה של טיימפול, היו שלושה דברים שעמדו מאחורי החברה. השני האחרונים הם היותר סטנדרטיים, היה בהחלט machine learning ואלגוריתמיקה כזאת או אחרת, והיה, בגלל שדן היה מעורב בזה, היה לחשוב איך אנשים מנהלים את הזמן לא נכון, ולעשות להם nudges כאלה ואחרים, אבל הכל היה על בסיס המרכיב הראשון, שהוא בעצם הכי קריטי, וזה היה הדאטה מודל שלנו, מבנה הנתונים שלנו, שקראנו לו intention object. מה הכוונה? הכוונה שאם אתה מסתכל על אותו לוח, כל הדברים שנראים על פניו מאוד שונים, יש לנו אירועים, יש לנו פגישות, יש לנו משימות, יש לנו איזשהו מנהג לרוץ שלוש פעמים בשבוע, שהם כולם בסופו של דבר מתחרים על אותו משאב שנקרא זמן. היסטורית, היומן נותן ביטוי רק לחלק מאוד קטן מהם, פגישות, ואירועים. סליחה? אני פשוט לא שומע אותך, אבל אפשר אחר כך.
הדברים האחרים, או שהם מופיעים באפליקציות אחרות, אפליקציה לניהול משימות, או סתם נשארים בראש שלנו. והרעיון היה ש... ודרך אגב, אם אתם חושבים באנלוגיה להוצאת כסף, אז נגיד הזמן, שהוא בעצם המשאב הכי יקר שיש לנו בחיים, אנחנו מוציאים אותו, אבל מסתכלים על היומן, היסטורית, רוב הדברים שמופיעים על מי שמוציא את המשאב הזה, את הכסף הזה, הזמן, זה לא אנחנו, זה אחרים. זה פגישות שאחרים הזמינו אותנו, כל מיני אירועים שלא אנחנו שמנו שם. והדברים שבאמת חשובים לנו, בין אם זה לעבוד על הפרזנטציה שלוקחת זמן, או לרוץ 3 פעמים שבוע, או לבלות זמן עם המשפחה, או סתם לחשוב, אין להם ביטוי כאן. ויש כאן משהו מעוות. והפואנטה כאן זה שזה הכל התחיל במאמר שכתבתי ב-Journal Philosophical Logic, מאמר תיאורטי לחלוטין על מה זה מושג הכוונה, intention, אם אני מתכוון לעשות משהו, איך לתפוץ את זה בצורה פורמלית, וזה מאמר שנכתב, מה שנקרא, ללא מטרות רווח, ומה שקרה עם הזמן, פשוט, כמו כל פרופסור, אתה צריך לקבל מענקי מחקר, לתמוך במחקר, ואז שואל אותך המממן, טוב, אני רוצה לתת לך כסף, אבל תן לי איזשהו אפליקציות כדי שאני אוכל להצדיק את זה לחברי הקונגרס, ואתה חושב על כל מיני אפליקציות, ואז חשבתי על זה שבאמת היומן שלי יש לו כל מיני כוונות, אבל מאוד, מסוג מאוד מסוים, וגם היומן שלי הוא בעצם פונקציונליות זהה ליומן של סבא שלי, שזה מאוד מוזר שאתם חושבים על זה שהחיים השתנו כל כך הרבה, והטכנולוגיה התקדמה, ועדיין אותו יומן בקריחת אור של סבא שלי, הוא נראה כמו היומן שלי. אז הכל התחיל באמת מעבודה מאוד תיאורטית על איך לייצג ידע, במקרה הזה, את המושג הכוונה. הוא לא רק היה סיבה להקמת החברה, ואין לי כאן זמן לדבר על זה, אבל לאורך כל הדרך, מעבר לדאטה סטרקצ'ר הבסיסי, הפיצ'רס מסוימים של האפליקציה, כל פעם התחבטנו מה לעשות וחזרנו לדברים התיאורטיים לקבל הכוונה. אני אוכל להרחיב על זה, אבל לא אעשה את זה עכשיו. אז זו דוגמה קטנה, ומה שאני חושב שצריך לקרות ומה שאני חושב שיקרה, זה שעכשיו כשכולנו התרגלנו לאלגוריתמיקה הסטטיסטית, הלמידה, את זה לא הולך להיעלם, אבל כדי באמת להתקדם נצטרך לחבר איזה חזרה ל-knowledge presentation, לייצוג הידע, וזה באמת יהיה הדרך לפרוץ את החסמים שקיימים כיום. אם אתם מסתכלים על אפילו chatbots כיום, אתם רואים כמה הם מוגבלים. אנחנו יודעים לנתח שפה טבעית טוב על בסיס סטטיסטי, אבל מה לעשות עם זה ואיך לענות לך בצורה אינטליגנטית, כיום בכל המקרים, זה מקרים מאוד ורטיקליים שכותבים חוקים מאוד נוקשים, שאני מבין שאתה רצית שאני אדליק את האור באלקסה, אז אני עושה חוקים להדלקת אור, או לבחור מוזיקה, או לתת לי את המזג אוויר, אבל זה דברים שהם לא כוללים הבנה של שום דבר, אלא מין חוקים מאוד נוקשים ודברים ורטיקליים. אז זה הכיוון שאני חושב שהעולם יצטרך ללכת אליו, ויש אינדיקציות שהוא באמת הולך לכיוון הזה. וזאת הייתה הנקודה השלישית שרציתי לדבר עליה. סתם מתוך שקרנות, כמה זמן נשאר לנו? רציתי לראות אם זה עולה או יורד. אז נדבר קצת על ראייה קדימה. ברשותך אני אסיים, ואז ככל שהבוסים ייתנו לנו נוכל לנהל, או שאתה מדבר במסדרון. אני אסתכל על קצת קדימה, אז התשובה הקצרה זה שבטווח הקצר יש, כולם כותבים על AI ומה הוא יעשה לשוק התעסוקה, אז לי אין ספק שזה יהיה net benefit לסוסייטי, כמו כל טכנולוגיה, וגם אין לי שום ספק שכמו כל טכנולוגיה יהיה speed bumps עם כל מיני בעיות, המהפכה התעשייתית עשתה דיסלוקיישן, המהפכה הזאת, לא יודעים כל המהפכה, אבל המחשוב והאלגוריתמיקה
גורמים לכל מיני, מייתרים הרבה עבודות, זה, יש לזה השלכות על, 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 על איך ללמד אנשים לאורך תקופת חייהם, איך להכין אותם משוק התעסוקה, אבל אין לי ספק שהנט גייני חיובי. ואם אני מסתכל לטווח יותר רחוק, השאלה היא מה מותר המכונה, האדם מהמכונה, ואני לא בטוח שיש, ואני לא חושב שזה בהכרח רע. אז עכשיו אני ארחיב את השיחה קצת על שני הדברים, ואז אני אסיים. טווח הקצר, תראו, כל טכנולוגיה יש לה השפעה על החברה, וככל שהטכנולוגיה חזקה יותר, ההשפעה יותר חזקה, תמיד יכולה להיות לשימושים חיוביים ושליליים. היסטורית, הטכנולוגיה תמיד היטיבה. נכון שנגיד הירושימה ונגסקי לא היו השיינינג מומנט של האנרגיה האטומית, אבל בסך הכל אנרגיה אטומית היא חיובית לעולם. אבל בטווח הקצר יש הרבה דברים לדאוג להם, כן? נגיד אם המכונית האוטונומיות באמת התממשו, אני טיפה זהיר, יש הרבה, טיפה זהיר בנושא הזה, אבל אז נשאלת השאלה, מה יקרה? יש מיליוני נהגים שזה הפרנסה שלהם, מה יקרה לפרנסה שלהם, שאלה לגיטימית. עם אלגוריתמים יקבלו הרבה החלטות, למשל לתת משכנתאות כאלה או אחרים, או לעזור לזהות מועמדים מבטיחים, איך נבטיח שלא יהיה הטיות, biases, שיהיו לא הוגנות לסגמנטים באוכלוסייה. ויש דוגמאות שליליות כבר היום, שהדברים לא בגלל שהמתכנתים ראה אלה, פשוט כסייד אפקט של תוכנית מאוד מורכבת, שקשה לצפות מה היא עושה. שאלה לגיטימית, הם מדברים על התנהגות אתית בשדה הקרב, אם החיילים הם רובוטים, דברים שכאלה, הכל חשוב לדבר עליו, מדברים עליו הרבה, יש הרבה כסף מאחורי זה, פתיר, אבל צריך לתת עליו את הדעת. לגבי העתיד היותר רחוק, היה לי קורס בסטנפורד שהייתי נותן, שבו הייתי מתחיל את הקורס בשש השאלות האלה, אם מחשבים יכולים בעיקרון לחשוב, להבין, להיות יצירתיים, להרגיש, שיהיה להם בחירה חופשית, להיות מודעים. הייתי שואל את השאלה בהתחלה הקורס, אחרי זה היינו לומדים על AI וחישוביות ודברים כאלה, ובסוף שואל עוד פעם, והתשובות בסוף תמיד השתנו. שוב פעם, אני קופץ על פני דברים שהם מאוד גרנדיוזיים לשורות תחתונות. אני חושב שהתשובה היא כנראה לכל הדברים האלה בעיקרון כן, אבל ולמה זה באמת סיפור ארוך, זה לא יקרה מהיום למחר, זה יקרה הרבה, ייקח הרבה זמן. אף אחד בחדר הזה לא יהיה בחיים כשבאמת המכונות יגלמו את התכונות האלה. ואני לא חושב שזה בכך רע. ולמה, וזה השקף האחרון שלי, אני חושב, למה זה לא רע? בגלל שאני לא פוחד מהסנריוז האלה של סיינס פיקשן, אפילו יובל נוח הררי, שאני חושב שהוא מבריק והספרים שלו הם יצירות גאוניות, אבל אני לא מסכים איתו בצורה עמוקה לגבי התחזיות שלו לגבי AI. ואחת הסיבות היא זה שההבחנה בין, אנחנו חושבים עלינו ועל המחשבים כדברים נפרדים, ונכון שכיום, הנה זה המחשב, הוא עשוי ממתכת והוא נפרד ממני, אבל יותר ויותר זה לא יהיה נכון. אנחנו נתחבר בצורה נוירונית למרכזי נתונים, ויהיה לנו בתוך מחזור הדם שלנו מחשבים שירוצו, אז ההבחנה בינינו ובין המכונה תיטשטש, אז אנחנו נתפתח כמין, אבל זה לא יהיה אנחנו לעומת המכונה. והדבר הכי מעניין ומלהיב מבחינתי, זה מצריך אותנו להתחיל לחשוב על מה אותם דברים שאנחנו חושבים שמייחדים אותנו, הבחירה החופשית, המודעות, מה זה הדברים האלה, והאם באמת יש סיבה עקרונית שמכונה לא יכולה לגלם אותם? אולי נגיע למסקנה שהתשובה היא לא, אבל נצטרך להבין למה לא, וזה ילמד אותנו משהו על עצמנו. ואולי נגיע למסקנה שלא ברור, וגם זה ילמד אותנו משהו על עצמנו, וזה טוב בשני המקרים.
על שני הדברים שדיברתי אפשר לקרוא בהרחבה יותר במקומות האלה, ולדעתי אני במינוס, אז אני אסיים ואגיד תודה רבה.